ג'ורג' סורוס, המיליארדר האמריקני-הונגרי, עלה שוב לכותרות בסוף השבוע, הפעם בעקבות אותה קריקטורה שאלה יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, הערב נאמר הוסרה הקריקטורה הזו מחשבון הפייסבוק שלו. באיור מופיע המיליארדר ג'ורג' סורוס, הוא אוחז בדעות אנטי-ישראליות מובהקות, תכף נרחיב על זה, כשהוא נראה מושך בחוטים של לטאה, אותה לטאה מושכת בחוטיה של דמות, המזכירה איורי יהודים בביטונים אנטישמיים, והדמות הזו מפעילה את אהוד ברק, שמפעיל את אלדד יניב, שמפעיל את מני נפתלי, ומעליהם הכותרת שרשרת המזון. אז מי הוא אותו ג'ורג' סורוס? אנחנו עם חברת הכנסת הדוקטור ענת ברקו, שלום לך. שלום אמיר, ערב טוב. חברת הכנסת ברקו, דיברת על ג'ורג' סורוס בכנסת לפני קצת יותר מחודש, אפרופו אותו קמפיין של ממשלת הונגריה נגדו, ואמרת אז, ואני מצטט, גם כאשר מדובר ביהודי, אסור שנגן על ה... תליינים שלנו, תסבירי. נכון, אסור שנגן על התליינים שלנו, אסור שנממן את התליינים שלנו, ואסור שנגן על אנטישמים גם אם הם יהודים. וג'ורג' סורוס הוא כזה, הוא זה שמימן את ועידת דרבן, שזה פסטיבל השנאה המשמעותי נגד ישראל בעידן החדש. הוא זה שמממן את שוברים שתיקה, את הקרן החדשה לישראל, את הדלה, את הארגון שבעצם תומך בהתגרענות איראן, בה יש לו הרבה מאוד עסקים. הוא פילנטרופ, או יותר נכון, כסות של פילנטרופ שעושה רווחים מהפסוידו פילנטרופיה שלו. הוא בשם זכויות אדם הורס ארגונים ואחר כך משתלט עליהם. הוא ממש ממש, אני לא רוצה לשפוט את המניעים שלו, אבל הוא שונא ישראל נלהב, מה שנקרא, תומך ב-BDS. ובטח שהוא לא בעד מדינת ישראל או בעד העם היהודי. ואת מצליחה להבין מהשנים שאת ככה עוקבת אחר הפעילות שלו, מה מניע את האיש הנוראי הזה בפעילות? מה הרווח שלו ליתר דיוק? נתנו את הדוגמה של איראן, הוא נגד הלובי למען ישראל בתוך ארצות הברית, כן. הוא בעד כל מיני ארגונים גם בארצות ערב שהם נגד מדינת ישראל, ואני חושבת שהוא מרוויח מזה הרבה מאוד לעסקיו. הוא יהודי שונא יהודים. Mm-hmm. זאת ההגדרה שלו. וצריך להסתפק לדעתך בביקורת שנשמעת כלפיו מישראל ברמה שהיא כרגע, או שגם צריך לפעול באופן אקטיבי יותר, אולי גם באמצעות שינוי חקיקה כדי להילחם בגופים שהאיש הזה מממן כאן? כן, אני בהחלט בוחנת אפשרות לשינוי חקיקה שיאפשר שקיפות. Mm-hmm. הוא כל כך אוהב שקיפות, שנראה לאן הכספים שלו הולכים, בדיוק בדיוק לאיזה קרנות, לאיזה ארגונים. יש את קרן פורד, יש קרנות שהן בהחלט קרנות שפועלות נגד מדינת ישראל, ולכן אנחנו נראה לאן גם באופן עקיף או באופן ישיר, הקרן החדשה לישראל, תמיכה בארגון אלחק, זוכרות, אלה שלא זוכרות את ההיסטוריה למשל, כל מיני מחסום וואץ', כל מיני ארגונים כאלה שבהחלט הארגונים, זה מאוד מאוד ברור שהוא עובד נגד חיילי צהל, נגד מדינת ישראל, גם הוא היה רוצה שירשו אותם כפושע מלחמה בהאג. שורה תחתונה, למה לנו להגן על התליינים שלנו? כן. הוא לא טוב לישראל. הוא יהודי, אבל הוא רע לישראל, הוא אנטישמי גדול. האיש מהקריקטורה. חברת הכנסת ענת ברקו, תודה רבה לך על הדברים. תודה אמיר.